גל המחאות הערבי שפרץ בשלהי 2010 בתוניסיה והתפשט לשאר העולם עדיין בעיצומו. ביום חמישי האחרון התכנסו אינטלקטואלים ופעילים פוליטיים ערבים מישראל ומהגולן לדיון שהעלה את השאלה האם האביב הערבי הוא אכן מהפכה דמוקרטית כפי שרבים יכלו לה, או שמא זהו חורף אסלאמי. מה שקורה בעולם הערבי זה למעשה רנסנס, הרנסנס הערבי. שימוש מושכל בכלי המדיה שנמצאים באינטרנט, שנמצאים בפייסבוק, שנמצאים בתחנות טלוויזיה. מה שלומדים האנשים, גם האנשים הפשוטים, צעירים שנמצאים בכפרים נידחים, הם משתמשים בשיח דמוקרטי כל כך מתקדם, והכל נפרס על השולחן. השינויים שהביאו לאביב הערבי מייצגים לדעת רבים את הכיוון אליו צועד העולם כולו. השפה שמתחילה להתגבש בעולם היא שפה אחת, היא שפה של מהפכה, מהפכה תודעתית ומהפכה אמיתית ושינוי שורשי של צורת החשיבה, של צורת ההתייחסות ובעיקר צורת ההתייחסות של האזרחים לתפקיד שלהם בחברה, שהם לא צריכים להיות שפוטים של המשטר או של המדינה או של מוסדות המדינה, אלא אנשים שלוקחים את גורלם בידיהם ומתחילים לפעול וליזום את השינוי ולדרוש את מה שמגיע להם ואפילו להגיע למוקדי הכוח ולעשות את השינוי הזה.